שופטת הרגשות לתוך קופסה, מתעלמת מהפחד ומהחרטה, מפחדת שוב לאבד אותי, כי הבטחתי שהפעם זה אפשרי. לוקחת הכאב ושמה הגנה, אוספת את הלב, לא נשארה ברירה, נאבדת בתוך המחשבות שהפעם שוב זה לא יוכל לקרות. שעות לפרוק את המחשבות, כי גם הפעם נשבר הלב לחתיכות. רוצה משהו תמים ואמיתי, לא נשיקה או ערב חד פעמי. איך הוא לא יעזוב אותך? את לא מוסרת. פריירה. נאמר?